des tracks, mais fakat tel que la palmar, on lui grand lien fakat des tracks. Je me fna, me fta, la tenue t'as rien pour. T'as noté notre zoulé ben, t'as une masse à se faire, c'est barou. Kaka. Chouim taïm, chouim. אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמת העצמאות, ירושלים במצור. אנחנו צריכים להעביר אספקה של מים ומזון לתושבים של ירושלים ולהביא תגבורת של לוחמים. הירדנים תקעו אותנו בלטרון, כל הזמן מפוצצים לנו את השיירות. אנחנו חייבים למצוא דרך חלופית. לפני כמה ימים יצאו כמה חבר'ה מהחטיבת הראל של חיל ההנדסה לחופש, שלחנו אותם. הם החליטו לרדת מירושלים לתל אביב, וככה בדרך, חבר'ה, תותחים אמיתיים, הצליחו בלילה לרדת דרך התעלות, המסתרות בגבעות, להתרחק מעיני הירדנים ולהגיע בבוקר לחולטה. ככה גילינו את הדרך, זה היה הגילוי הראשוני של דרך בורמה. ב-29 למאי החלטנו לעשות מבצע קטן ולבדוק אם הדרך אווירה לג'יפים, כי ברגע אנחנו לא יכולים להעביר. כמובן שמיד שלחנו קודם כל תגבורת של 150 אנשים מחטיבת הראל ומגדוד הסיור של 52 לירושלים, אבל זה לא מספיק. ברגע אנחנו לא יכולים להביא מספיק מים ומזון, אנחנו שלחנו ג'יפ שהגיע מהנקודה הזאת, ניסה להגיע לירושלים ונפגש אחרי כמה קילומטרים עם צ'יפ אחר שהגיע מירושלים. ככה הבנו שהדרך עבירה לג'יפים. 5 ימים אחרי זה החלטנו לשלוח 5 ג'יפים עם ציוד לשפץ את הדרך. חבר'ה יצאו ובבוקר הצליחו להגיע. רק רגע, יש שם אדם שעומד ומסתיר שם את הכל. איפה זה כאן? מי צינור השילוח אל הכביש בבוקר. ככה בעצם התחילה דרך בורמה. עכשיו, אתם חושבים שיש לנו דרך והכל בסדר? ממש לא. הדרך עדיין קשה לעבירת ג'יפים. את החלק הזה אי אפשר לעבור עם ג'יפים, אנחנו נאלצים להעביר ציוד עם חמורים ופרדות בשלב הזה. עוד בעיה, הירדנים עדיין צופים על האזור, תוך כמה ימים הם אמורים לגלות את הדרך. אם לא להשתלט על המשלטים באזור ונגן עליה, היא עלולה להפוך לסיכון ביטחוני. קטנים בשבת. הנה, תסתכל עליו. כביש מתל אביב לירושלים, ובמיוחד בשער הגיא, שם הם הכי מציקים ומקשים על לעבור עם המשאיות. אתמול הלכתי לקנות קצת עם כמה פרוטות שעוד היו לי, קצת לחם, חלב. המוכר במכולת אמר לי שהכל נגמר, ונתן לי איזה פיסת לחם וכוס חלב שהוא מצא אי שם במחסן. נראה לי שלא נשרוד ככה עוד הרבה זמן. גם במרפאה כבר אין תרופות, יש לי שכנה שהיא ממש ממש חולה, ונראה לי שהיא לא תשרוד עוד הרבה זמן. אין ממש מה לטפל בה. באמת, אנחנו, מה שהתושבת כאן סיפרה, אני מגיע עכשיו מחטיבת הפלמ"ח, מחטיבת הראל של הפלמ"ח, ואנחנו מלווים את השיירות לירושלים. אנחנו שולחים שיירות, ששיירה זה לא 3-4 מכוניות, זה 100-150 משאיות גדולות שנוסעות לאט וצריכות לעלות את הדרך לירושלים, דרך ישנה. ואנחנו מאבטחים אותם, זה מאוד קשה, כי הערבים מסביב, בכפרים מסביב, ברגע שהם רואים את השיירה שלנו יוצאת, הם כולם מתארגנים מאות אלפים ופשוט יורדים אלינו מהערים. וככה השיירות לא מצליחות לעבור. וירושלים,
ירושלים, כמו שהיא סיפרה לכם, אין אוכל, אין מים, אין תרופות, לא יודעים מה קורה, מתקיפים גם מבפנים, ובאמת ש... באמת, באמת קשה. והשיירות לא עוברות, ואנחנו משתגעים, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו מנסים ומנסים, כי זה ירושלים, הלב שלנו. חברים, אז באמת אף אחד לא יודע מה קורה. אין ידיעות, לא מגיעות אלינו ידיעות, וגם המשדר שהיה לנו אחד לכל השכונה, אפילו הוא כבר לא משדר כלום, ושלא נדבר על עיתונים שלא מגיעים אלינו כבר. אף אחד לא יודע מה קורה בחוץ. היום פגשתי, הלכתי ברחוב ופגשתי אלם צעיר, אני חושבת שהוא היה לוחם של הפלמ"ח. הוא סיפר לי שמצאו איזה דרך נסתרת שערבים עוד לא גילו אותה, שיכול להיות שדרכה יהיה אפשר לעבור, יהיה אפשר להעביר את המשאיות. אני מקווה שזה מה שיצליח. אם לא, העיר תיפול. הם חייבים להצליח לשפצר את הדרך הזאת. באמת. לא מזמן. ירדו איזה כמה חבר'ה מאזור נווה אילן. יצאו לחופשה בתל אביב. והם הרי לא יכלו לעבור דרך אותו שער הגיא, הכולל. והם חיפשו מקומות בתוך היער, איזה שבילים לעבור. והם באמת הצליחו להגיע אל השפלה, אל תל אביב. ונפוצה השמועה. והם החליטו בפלמ"ח למצוא, מאחר ויש דרך, לבדוק אם היא עבירה לג'יפים, אם באמת יש דרך לעקוף את שער הגיא. יום אחד, לילה אחד, יצאו כמה ג'יפים מאותו אזור, וכמה ג'יפים... וקרוב ל-150 בנאים, רובם תימנים, שמעולם לא עבדו בשבת, עבדו בדרך הזאת. ומה הם עשו? במקומות שכלי ההנדסה, אותם דחפורים, חפרו ודחפו, וזה היה בסדר, מצוין. במקום שלא יכלו, היו צריכים בעבודת ידיים של כמה עשרות אנשים פשוט לפלס בכלים מכניים, בעבודת ידיים, בפטישים, לשבור כדי לפלס דרך, שעל הדרך הזאת עוד יעברו הטרקטורים ויספיקו לעבוד. כי גם כלי הנדסה, שהוא נכנס לדרך קשה, לוקח לו זמן. כדי לקצר להם את הדרך, עבדו בני אדם. וכאן סיפורו של הצינור. בגמר מלחמת העולם השנייה עמדו מסילות ברזל וצינורות מים בלונדון. שאריות של מלחמת עולם. עמדו הבריטים ואמרו, מה עושים עם זה? שאריות. החליט אז מי שהיה איש מפעל המים ולימים מנכ"ל מקורות, שבשפה פשוטה את כל הזבל הזה תביאו לארץ. קנו שם קילומטרים של מסילות ברזל וקילומטרים של צינורות כאלה. לא ידעו מה לעשות עם זה, אבל אמרו, היות ואנחנו בונים ארץ, סביר להניח שיגיע היום שנניח קווי מים. אז אם אנחנו מדברים על מלחמת... פה, מוביל בעצם לכביש 38, דרומה לאזור בית שמש, ובסוף גם לבית גוברין. המבנה הזה שאנחנו רואים כאן, זהו חן שער הגיא. זהו מקום שבעבר כל הכרכרות שהיו בדרך לירושלים, אז עשו שם מין פונדק דרכים כזה, הוא היה נחשב, היום הוא מוזיאון, נקרא מוזיאון החן. מסתכל לכיוון יותר מ... לא, אל תיגע לי בו, אל תיגע לי בו, לא. קח מאכל, תראיתי על מה... לא, לא,
יאללה, ניו.